ערב טוב, אני מאוד שמחה להיות כאן. דייוויד באווי הוא אחד הזמרים החביבים עליי, ולפני הרצאות שקשורות למאדים, אני מקפידה לראות את הסרט להציל את מרק ווטני, והוא מכניס אותי לאווירה. היום אני אקח אתכם למסע קצר למאדים, לדבר קצת על הכבישים, קצת על חיים במאדים, ולמה אנחנו בכלל רוצים להגיע לשם. בשנת 2017 אנחנו חגגנו 60 שנה לעידן החלל והלוויינות. ב-1957 שוגר ספוטניק אחד, לוויין של ברית המועצות, לוויין תקשורת קטן ונחמד, וירה את יריית הפתיחה של המרוץ לחלל, ומאז האנושות הספיקה כבר לעשות הרבה מאוד דברים. שלחנו חלליות להרבה מאוד מקומות במערכת השמש, יש אפילו חללית שנשלחה לפני 40 שנה שקוראים לה וויג'ר, ובזמן שאנחנו עכשיו כאן שומעים את ההרצאות, היא יוצאת החוצה ממערכת השמש במרחק של כ-20 מיליארד קילומטר מאיתנו, ועדיין משדרת לנו שהכל בסדר איתה. ואנשים כבר מסתובבים סביב כדור הארץ לא מעט זמן בתחנת החלל הבינלאומית ובתחנות חלל קודמות שהיו לפניה, וההישג הגדול ביותר של האנושות 1969, הצבת אדם על הירח. זה עדיין נחשב להישג הכי משמעותי. ומה הלאה? מערכת השמש היא מקום מאוד גדול ומרתק. היא מחולקת לשני חלקים. החלק הפנימי שלה מאופיין בכוכבי לכת שמסתובבים סביבה, והם קטנים, הם סלעיים, הם דומים לכדור הארץ. כדור הארץ אתם יכולים לראות עם החץ האדום, ואת מאדים מיד אחריו בחץ התחול. זוהי מערכת השמש הפנימית. אחרי מאדים מתחילה מערכת השמש החיצונית, ושם כבר יש סביבה אחרת לגמרי, הרבה יותר קרה, יש שם ענקי גז וענקי קרח. וכשאנחנו מסתכלים על מערכת השמש, ואנחנו מתעניינים מאוד בכל הנושא של חיפוש חיים במקומות אחרים, והאם אנחנו נוכל להתיישב מחוץ לכדור הארץ יום אחד, בגלל שאתם לבטח יודעים שהאנושות לא תמיד תחיה בכדור הארץ. אנחנו נחיה בתחנות חלל, כוכבי מוות אם תרצו, נחיה על הירח, על מאדים ובמקומות נוספים, וכדאי מאוד להתחיל לחקור את המקומות האלה ולהבין מהם פני הסביבה ששוהים שם. אז בין כדור הארץ לבין מאדים מפרידים 80 מיליון קילומטר. מאדים יותר קטן מכדור הארץ, הוא בערך בגודל של חצי מכדור הארץ. יש לו שני ירחים קטנים מאוד שקוראים להם פובוס ודמוס. אין לו כמעט אטמוספירה בגלל שכוח הכבידה שלו הוא מאוד מאוד חלש, 40% מכוח הכבידה של כדור הארץ פחות או יותר, והטמפרטורה הממוצעת עליו היא מינוס 60 מעלות. ולפעמים זה מגיע אפילו למינוס 140 מעלות, שזה אומר תנאים מאוד קשים, או תנאים לא מאוד פשוטים. ואם זה לא מספיק, אז האטמוספירה הדלילה שיש לו מכילה בעיקר פחמן דו-חמצני, שזה משהו שאנחנו לא ממש יכולים לנשום אותו. אנחנו צריכים חמצן. אז מאדים, 80 מיליון קילומטר, נמצא באזור שקוראים לו האזור הישיב. זה האזור שבו אנחנו יכולים לקיים חיים כפי שאנחנו מכירים אותם. גם הירח נמצא באזור הישיב, במרחק של 400 אלף קילומטר מאיתנו, פחות או יותר, וגם שם יום אחד אנחנו נחיה. בגלל שמאדים כל כך מסקרן והוא כוכב לכת, כלומר הוא לא ירח, הוא יחסית גדול, הרבה מאוד משימות וחלליות נשלחו למאדים בשביל לחקור אותו ולנסות להבין עד כמה הוא דומה ועד כמה הוא מתאים למחיה של בני אדם. אז אם עכשיו הייתי רוצה להיכנס לחללית ולטוס למאדים, אז זה היה לוקח לי בערך 6 חודשים, שזה לא פשוט, תחשבו, לשבת בתוך חללית, רוב הזמן בחללים יחסית קטנים, ולהמתין במשך 6 חודשים עד שאני מגיעה לכוכב הלכת. ומה אז? הרי אי אפשר ללכת שם בלי חליפה, ואנחנו נצטרך לבנות מבנים סגורים, ונצטרך לגור אולי מתחת לקרקע במחילות תת-קרקעיות. בקיצור, זה סיפור לא פשוט. אבל הרבה מאוד חלליות כבר הגיעו, וכבר ב-1976 נחתו שתי חלליות, וייקינג 1 ווייקינג 2, באוגוסט ובספטמבר, וזו הפעם הראשונה שבטלוויזיה העולמית הופיעו תמונות של מאדים, וזאת הייתה חוויה מאוד מרגשת.
אחרי וייקינג 1 ו-2, עם ההצלחה שלהם, נשלחו הרבה מאוד חלליות, ועכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, נספר לכם משהו מאוד נחמד. לפני כמה ימים, סוכנות החלל האמריקאית, נאסא, פרסמה שאחת החלליות שלה שמסתובבת סביב מאדים, גילתה שכבות של קרח מתחת לפני הקרקע. באזור הקו המשווה נפער שבר, ונחשפו שכבות של קרחונים שהיו כלואים מתחת לפני הקרקע. אז יש לנו גם קרח על מאדים. בואו נסתכל קצת ונראה איך מאדים נראה. אז פני השטח של מאדים קצת מזכירים את כדור הארץ. יש לו דיונות, כמו הדיונות שיש לנו ליד חופי הים, ויש לו מכתשי פגיעה שנובעים מפגיעות של מטאוריטים שפגעו בו והצליחו להיכנס לתוך כוכב הלכת, בגלל שהאטמוספירה שלו היא כל כך דקה ודלילה, והיא כמעט לא פירקה אותם כשהם נכנסים. ויש לו אפילו הרי געש, לא פעילים, אבל קיימים. לפניכם הר הגעש, אולימפוס מונס, הגבוה ביותר במערכת השמש. תיקחו את האברסט שלנו, תשימו אותו 3 פעמים, אברסט על אברסט על אברסט, ותקבלו את הר הגעש אולימפוס מונס של מאדים. קרח. אז כבר ב-1976, עם החלליות הראשונות, התגלה קרח מים בקוטב הצפוני ובקוטב הדרומי של מאדים. וזו בשורה מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו חייבים מים. אמנם אנחנו צריכים אותם במצב נוזלי, ולא במצב קפוא, אבל זאת התחלה מצוינת. ויותר מזה, אנחנו חושבים שפעם למאדים הייתה אטמוספירה יותר צפופה. אבל כשמערכת השמש נוצרה, אחד השלבים המתקדמים היה רוח שמש חזקה מאוד שנשלחה אל עבר כוכבי הלכת והסירה, השילה ממנו את האטמוספירה הקדומה שלו והשאירה לו אטמוספירה דלילה בצורת פחמן דו-חמצני. ובגלל שהיא כל כך דלילה, הטמפרטורות עליו נמוכות והמים קפאו. אבל אולי פעם המים היו במצב נוזלי וזרמו על פניו. אז מאדים מזכיר אותנו, די דומה לכדור הארץ, עד כדי כמה תיקונים שנצטרך לעשות, אבל איך מביאים לשם אנשים? זה לא כמו לטוס אל הירח שזה לוקח 2-3 ימים, נוגעים, חוזרים חזרה, כמו שעשו במשימות אפולו. זה יותר מסובך, כי זה לוקח הרבה זמן, וזה רחוק. וגם כשאנחנו כבר מגיעים למאדים, אנחנו נצטרך לשהות שם כשנה וחצי, עד שנוכל שוב לחזור בטיסה שנמשכת רק חצי שנה. כי מאדים מסתובב סביב השמש בקצב שונה מהקצב של כדור הארץ, והוא גם הרבה יותר רחוק. ולכן אנחנו צריכים לבצע תיאום בין המסלולים. אז כשאנחנו מתכננים משימה למאדים, שהיא משימה מאוישת, כלומר עם אנשים, אנחנו צריכים לתכנן שלבים בדרך, צריכים לתכנן תחנות ביניים. אחת מתחנות הביניים היא תחנות חלל, תחנות חלל בינלאומיות. אחת כזאת כבר יש, היא מסתובבת סביב כדור הארץ בגובה של כ-400 קילומטר, והמטרה שלה זה לבדוק איך צמחים, בעלי חיים, הגוף שלנו, מתמודד עם תופעת מיקרו-כבידה. זו התופעה הזאת שכשאנחנו מסתובבים סביב גוף מסוים, בגלל כוח הכבידה, אנחנו נופלים אל פניו. ובזמן הנפילה, זה נקרא נפילה חופשית, אנחנו מרחפים. והריחוף הזה יוצר כל מיני תופעות על הגוף. למשל, הסידן בורח יותר מהר, והשרירים נחלשים, וקורים עוד כל מיני דברים שאנחנו צריכים להיערך אליהם. ולכן טיסה למאדים במשך חצי שנה יכולה להיות מאוד מסובכת. ותחנת חלל שתהיה איזשהו שלב ביניים בדרך יכולה להקל את המסע, יכולה לסייע. השלב הבא זה מושבות עתידיות על הירח. הירח מאוד קרוב, כאמור כמעט 400 אלף קילומטר, במונחי חלל זה בערך המרחק ביני לבין המיקרופון שלי, ולכן זה מקום מאוד נוח. ולבסוף, בין 2030 ל-2040 ישלחו אנשים אל מאדים. זאת יכולה להיות סוכנות חלל ממשלתית כמו נאסא למשל, אבל זו גם יכולה להיות חברה פרטית כמו חברת ספייסיקס שמשקיעה הרבה מאוד כסף בפיתוח נכסי חלל או טכנולוגיות חלל מתקדמות כדי להצליח להביא אותנו למאדים. לחברת ספייסיקס
יש חזון, היא רוצה ליישב את מאדים, והיא מפתחת טילים גדולים וחלליות גדולות שיצליחו לשאת ציוד רב וגם אנשים את המסע הארוך הזה. ככה תראה התיישבות עתידית בירח, או יכול להיות שככה תראה התיישבות עתידית בירח. התמונה הזאת זו תמונה של SpaceX, ומה שאתם רואים כאן זה את החללית המפורסמת של חברת SpaceX, שיכולה לקחת איתה הרבה מאוד אנשים וציוד, ולקחת אותם מכאן גם אל מאדים. אז אפשר להגיע בחללית של SpaceX, כמו בתמונה מצד ימין, ואפשר גם לחכות שסוכנות החלל האמריקאית תסיים לבנות את החללית אוריון, מתוכנית אוריון הגדולה, שמדברת על היכולת שלנו לשנע אנשים וציוד מכדור הארץ אל הירח ואל מאדים. אי אפשר בלי הכבישים, בכל זאת, זה חלק מנושא ההרצאה. וכשהכנתי את ההרצאה, קראתי על ניסויים בתחום של מדעי החיים. ואחד הדברים המרתקים שמצאתי זה את הניסוי בחללית, בתחנת החלל סקיילאב 3, ב-1973, ניסוי שלקח שתי הכבישות ששמן אניטה ואניטה אל תחנת החלל, תחנת החלל האמריקאית, 1973. והמטרה הייתה לראות האם הכבישות האלה מצליחות לטוות רשת של קורים כמו על כדור הארץ, בגלל שאתם זוכרים שדיברנו על כך שבתחנת החלל אנחנו מרחפים, ואם אנחנו מרחפים אז יכול להיות שחלק מהפעולות היומיומיות שאנחנו עושים קורות אחרת. למשל, הכבישים או הכבישות במקרה הזה צריכות להרגיש את משקל הגוף שלהם כדי לדעת איך לטוות את הרשת ובכמה חומר להשתמש בכל פעם. ואם הן מרגישות חוסר משקל או תופעה של ריחוף, הן לא יכולות באמת לדעת בכמה חומר להשתמש. והתוצאות של הניסוי הזה היו מדהימות. בימים הראשונים, הרבלה ואניטה לא הצליחו לטוות מערכת קורים כמו שצריך, כמו על כדור הארץ. הם בנו מערכת כאוטית לחלוטין, והיה נראה שהן לא הולכות להצליח במשימה הזאת. ואחרי כמה ימים, הגוף שלהם התרגל, ממש כמו הגוף של האסטרונאוטיות והאסטרונאוטים בתחנת החלל, והם הצליחו לטוות רשת קורים זהה לרשתות שהן טובות על כדור הארץ. שזו בשורה משמחת. הם חזרו על הניסוי הזה ב-2008 בתחנת החלל הבינלאומית, וגם שם קרה בדיוק אותו דבר, והניסויים הצליחו. אמנם לא עם הרבלה ואניטה, אבל עם הכבישות אחרות. אז איך יראו החיים על מאדים? אני חולמת להגיע למאדים, אני לא יודעת אם גם אתם, אבל זה באמת ייקח זמן. ואנחנו צריכים להיות סבלנים ולראות, ויהיה מעניין לראות איך הטכנולוגיות מתפתחות ומאפשרות לזה לקרות. אני חושבת שזה יקרה תוך כמה עשורים שאנשים תתחיל תיירות חלל למאדים ונוכל לבקר שם. התמונה שאתם יכולים לראות כאן זו תמונה מאוד אופטימית שמתארת או מתייחסת למגבלות שלנו, בני האדם, כשנחיה על מאדים ממש בהתחלה. כי אתם יכולים לראות שהאנשים שנמצאים בתמונה או האנשות שנמצאות בתמונה לבושים בחליפות אסטרונאוטים. וזה אומר שייקח זמן עד שנצליח להתיישב על מאדים בצורה מיטבית. ועד אז נצטרך כנראה לחיות במבנים סגורים שישמרו עלינו מפני שינויי טמפרטורה קיצוניים, מפני הקרינה החזקה של החלל, מפני הסופות החזקות שיש על מאדים, ויאפשרו לנו לתכנן את השלב הבא שהוא חיים עתידיים או מגורים עתידיים לטווח רחוק. תודה רבה.